שלום, אני פטל וברוכים השבים לקינגדום הארטס צ'יין אוף ממוריז. פעם שעברה סיימנו עם העולם הזה. היה מעניין שהם דיברו על הפסיכונות האמיתיים וזה. הכל מתקשר איכשהו לתירה בצורה מאוד מאוד שולית. וכשתם נגמרו לי כל הקלפי העולמות שיש לי, מה שאומר שבקומה הבאה הולך לקרות משהו מעניין. מי שזוכר לפני כמה פרקים אז ראו את האישה הבלונדינית הזאתי, לרקסין, והיא אמרה שהיא רוצה לשחק איתנו. אז אני מאמין שזה מה שיהיה כאן עכשיו. הנה היא. את עם אקסל, נכון? או, כמה חכם אתה? קוראים לי לרקסין. אתה נהנה מהשהייה שלך בטירת השכחה? אני בטוחה שזה נחמד לקלף את כל הזיכרונות חסרי הערך ולהעיר את הזיכרונות האמיתיים ששוכנים עמוק בלב שלך. הזיכרונות האמיתיים? ואתה עדיין שוכח משהו, נכון, צורה? הדבר החשוב ביותר. כשהילדה המסכנה הזאת תשמע ששכחת איך קוראים לה, זה ישבור לה את הלב. את מכירה אותה? היא כאן? החבר'ה הרעים קולים אותה פה עמוק בתוך הטירה, ואתה הגיבור צריך להציל אותה. לרוע מזל יש קאץ'. פצ'אנג. אני אחת מהחבר'ה הרעים, אז אתה חייב להילחם, לעבור דרכי. הקצין מעניין. סורה, מה זה? זה שלי? היה לך את זה כל הזמן הזה ושכחת? לא, לא יכול להיות ששכחת. הזיכרון חרוט לך בלב. תחשוב עכשיו, סורה, מה זה יכול להיות? מי נתן לך את זה? נא שטינג נמי. נכון, תשחרר את הזיכרון מהלב שלך. נמי נמינה. יופי, הגיע הזמן, זה נכון, נמינה היא האחת שנתנה לך את, איך זה נקרא? קמי המזל הזה. לא שזכרת. אין שום הבטחה. זה לא מפתיע אם אנחנו רואים שאתה שכחת איך קוראים לה. לדבר על חסר לב. זה יהיה שווה את זה אם אני ננפץ את זה עכשיו, את הזבל הזה עכשיו לרסיסים. אל תגעי בזה. נמינה נתנה לי זה. זה יקר בשבילי. יקר? אז... נו באמת. לפני 10 שניות אתה אפילו לא יודעת מה זה היה. וואו. שברה לי עם אפס! השמנה הזאת שברה לי את הקלף עם אפס! איפה החברים שלי? איפה... מה? היא שברה לי את זה גם כן. האמת היא שקלאוד לא טוב נגדה, בגלל שהיא עפה לכל עבר במסך והוא רק עומד במקום אחד. אולי שלושה קלאודים היו יכולים לעזור לי, אבל לא, אין לי שלושה קלאודים. תשתמשי ב-17 שלך כבר. וואי, זה ממש לא קל. אוי, לא, מה אתה מחשמל אותה עם עצמה חשמל? Stupid!
למה חשמל? או, יופי. איזה יופי. מותי כבר! כי אני כמעט מנצח אותה! תפסיקי לעשות לי אפס! אני כמעט מנצח אותה! תודה! זה היה קרוב. ונתנה לי לעשות לייט ברק. עליתי רמה. סיפי. היי, אתה לא רע. אני מניחה שאתה ממש באמת גיבור. גיבור חסר לב. מי שאל אותך? כואב לך כי זה נכון? תתבגר כבר, סורה. אם אתה הולך להיות תינוק, אז הנה, שחק עם אלה. פוצ'ה. הם עוד קלפים מהזיכרונות שלך. תגיד תודה כמו ילד טוב. ביי ביי. רגע, לקסים. איפה את? אל תעשי להסתתר מפניי, תראי את עצמך. סורה, תרגע. היא לא תחזור לכאן. סורה? אני שונא אותה. זה לא פייר שהיא זאת שגרמה לי להיזכר. אינה מין יותר מדי מיוחדת בשביל זה. קיבלתי עולמות. אינה מין, אז זה השם שלה. אתה לא שמח שסוף סוף נזכרת בזה? מי אכפת מה החברה הרעים האלה אומרים, נכון? מי אכפת מה החברה האלה אומרים בכל מקרה? לצאת מהקרב ככה ממש התשיש אותי, עייף אותי. לעזוב את הקרב, לי זה נראה שאת פשוט הפסדת. איך אתה מעז? אתה פשוט לא מעריך את הנואנסים של אקסל צודק. זאת הייתה הופעה חסרת תועלת לרקסים. וקסל. יש הרבה אנשים עם בגדים שחורים, אה? בואי. מדבר שפה במילים קצת גבוהות, אז אני לא יודע איך לתרגם את זה. תדעי את מקומך בפני אדם עם כזה... לא. אני לא גם מבין מה הוא אומר לה. הוא אומר, בקיצור, הוא צוחק עליה שהיא חסרת ערך. אנחנו יכולים לעזור לך, הווקסן? זה לא... כזה, זה די נדיר שאנחנו רואים אותך פה למעלה. באתי לסייע לכם. אני עדיין לא משוכנע לשום פוטנציאל של הגיבור הזה שאתם משחקים איתו. אולי ניסוי יוכל לספק את הספקות שלי. ידעתי שזה יגיע. הכל זה ניסוי בשבילך. כמו דוקטור פינקלשטיין. אני מדען. ניסויים זה מה שאני עושה. נו מילא וקסן, תעשה מה שאתה רוצה. אבל תפסיק עם המשחקים. לבדוק את סורה זה רק תירוץ כדי לבדוק את העוקב הקטן שלך. עוקב, אני אגיד לך שהוא תוצר של המחקר שלי. מה שהוא באמת זה צעצוע. אני רואה שאני מבזבז בו את הזמן שלי.
כן, יש פה הרבה שיחות שהן לא הכי ברורות, אם אתה לא מבין את הקונטקסט. תענה. אבל ככה זה איתך. קלף ג'וקר, שיהפוך את המשחק למעניין. פוצ'אנג. עכשיו, אל תגיד לי שאני לא מכבד את המבוגרים ממני. אני אגיד שלא. אני לא אגיד את זה. מי זה היה? היה שם מישהו. סורת העת! אין לנו זמן, אנחנו חייבים... יש להם את נמינה, אנחנו חייבים להציל אותה. סורה ממש רציני בעניין. אתה יכול להאשים אותו אחרי כל הזמן הזה, הוא סוף סוף נזכר את נמינה. רק כדי לגלות שהיא כאן כלואה פה. נקודה טובה, דונלד. אם אנחנו היינו שומעים שהמלך בסכנה, גם אנחנו היינו כועסים. כל חבר שלך הוא חבר שלנו. בוא נלך לעזור לנמינה. קדימה סורה, אנחנו חייבים להציל את נמינה מהחבר'ה הרעים. בוא נראה איזה עולמות קיבלנו מלרקסים. אטלנטיקה, מאקר וודס, הולו בסטיאן, נברלנד. איך שנעשה את מאקר וודס. מאקר וודס זה עולם של פועדוב, ובעולם של פועדוב אין קרבות אף פעם. אז בדרך כלל מיני גיימס כאלה, משחקים קטנים. אז בואו נגמור עם זה כבר עכשיו וזהו. ודונלד וגופי לא איתי, כי הם אף פעם לא איתי בעולם הזה. מה הבעיה, חבר קטן? אני מחפש את החברים שלי. הם פה בסביבה? נראה כאילו אין פה אף אחד. אז אני מניח שאני מפחד, מחפש אף אחד. אוי ואבוי. אתה מחפש אף אחד? כן. אני אמשיך לחפש, אבל אני לא מצא כלום. כל החיפושים האלה הופכים אותי לרעב. אני טועה אם יש פה איזשהו דבש בסביבה. אבל אם אני אתחיל לאכול, אני אצטרך להפסיק לחפש. למה שלא נחפש את החברים שלך ביחד? אתה מתכוון? לחפש אחרי אף אחד? לא, החברים שלך. הם בטח פה בסביבה, בואו ננסה למצוא אותם ביחד. גם אתה מחפש את החברים שלי? לא, אבל אני מחפש חברים שלי בעצמי. הם גם חברים של פו? עכשיו רק רגע, רק רגע. אני פו, לא אתה. נכון, אני סורה. חברים שלי שונים מהחברים שלך, אבל אני יודע איך זה מרגיש להתרגע לחברים שלך. אז למה שלא נחפש אותם ביחד? זה נשמע מושלם. תעזור לפו למצוא את החברים שלו, על זה שתביא אותו לקו הסיום, אר תקרא לו. אר זה רייט, אוקיי, זה אר. הדבש למעלה, כמובן הוא מוסתר. האנרגיה של פו, פוי. הנה, זה גם בלי חדרים ה... הקומה הזו. רגע, זה טוב שהוא שותה את זה או לא טוב? כן, זה מוסיף לו עוד אנרגיה. רגע, רגע, יכול שאנחנו צריכים לדבר עם החברים שלו? כן. גזרים, קרובים, בצלים, כל הירקות שלי חייבים להיות מסודרים באופן כזה. אוקיי. אני שמעתי דבורים. פה. צריך שפעם ראשונה ששיחקתי את זה, לא הבנתי מה הולך כאן, ואני עדיין לא מבין האמת. אני עדיין לא יודע... כסף. אני יכול לדבר עם פה עצמו? לא. אני
למה אני לא יכול לדבר עם פיגלט? אוקיי, הנה. אוו! או, לא, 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 לא. אני אף אחד. אתה לא צריך להתייחס אליי. כי חזר זיר הוא מפחד. אתה לא אחד מהחברים של פו? לא, לא, לא. אני מכוון... אני לא, לא חבר של פו. אני... או, שלום, חזר זיר. או, זה אתה פו. זה טוב, אני כל כך שמח. סוף סוף מסעתי מישהו. נפרדתי מהאחרים. הייתי כל כך מודאג שאני לא יודעת מה לעשות. זה מסביר למה אתה היית כל כך מפוחד. חזר זיר, למה שלא תבוא איתנו לחפש את שאר החברים שלנו? מה? או, אני לא יודע. מה אני צריך, מה אני אעשה, מה אני אעשה? אני מניח שהוא לא רוצה לבוא. קדימה פה. או, רגע. החלטת? טוב, לא, אני עדיין חושב. אבל מצאתי משהו מוזר בשיחים. לא יודע מה לעשות עם זה, אתה יכול לקבל את זה. מה הוא ניתן לי? למדתי קונפיוז. אני אפילו לא יכול לפתוח את המניו. אוי, זה נורא. זה נורא מתסכל. רגע, מישהו נפל לבור הזה. הבנתי. יש כאן... עקבות צריכים ליפול לבור הזה כדי למצוא את אחד החברים. כן, זה העולם של ווין פועדוב. עולם של מיני גיים מבהירה הרבה יותר ילדותית משאר המשחק. הו, אם זה לא רו, מה עשית בחור הזה? הייתי כל כך עסוק בלחפש את טיגר שנפלתי לבפנים. אז למה לא קפצת החוצה? חיכיתי שטיגר יבוא לעשות את זה, יבוא. וכשטיגר ייפול לבור, שם אני אהיה. הוא היה יכול להיות כל כך מופתע. זה לא נשמע כיף? לא, זה לא נשמע כיף. אבל מה אם הוא לא ייפול לבור? אני חושב שטיגר יקפוץ מעל הבור. היה קופץ בעצם. להגיד את האמת, התחלתי להיות קצת בודד ועייף מלחכות. שהוא ייפול, מלחכות שהוא ייפול, אוקיי, בדיוק. במקום לחכות, למה שלא תראה אם אתה יכול למצוא אותו? אתה צודק. רעיון נהדר. דרך אגב, מצאתי את זה בבור. למה שלא תיקח את זה? אז החדר הזה לא מיותר לחלוטין, אני לומד דברים. הוא אליקסר. אליקסר זה מעולה, אבל למה אני לא יכול ללכת על זה עכשיו? במשחק הזה יש לו גרסה לפלייסטיישן, שדרוג לפלייסטיישן, אז העולם שם הוא הרבה יותר, העולם של פועדוב הוא נראה לי יותר ארוך. איך אני מפעיל פה את הקטע? כנראה לא יכול, כנראה שזה לא שווה כלום. יש פרפרים מעל הבור הזה, יכול להיות שצריך ליפול לבור הזה. פועדוב, מה אתה עושה? אוי, זה נורא. לא, הפרפרים לא עושה, אין להם שום משמעות. חייב להיות משהו עם טיגר, לא? טוב, כנראה שלא. בוא, תשתה קצת דבש, תאכל קצת דבש, סליחה. אוי, זה נורא. זה נורא, בוא כבר. כל כך מייגע. כל כך מייגע. אני לא יכול לעצור, אני לא יכול להפסיק באמצע, אני לא יכול לשמור. אוי, וי. אני לא יכול ללכת בלי הזנב שלי.
פוע דוב, בוא, אולי אתה צריך לדבר עם מי איו. מה אתה מתיישב? זה נורא. אני לא יכול לפתוח מניו, אני לא יכול כלום. אז מה הם מצפים ממני לעשות? איפה הדבורים? אני שומע דבורים. אני לא יכול לדבר עם איו. אה, וואו. עם טיקר אני לא יכול לדבר. טוב, בוא נראה מה יש בהמשך. בואו! תודה. בואו! זה כל כך לא... או, חו, איך הגעת לכאן? לא היה צורך רק לקפוץ, צריך לעשות את זה כמו שצריך. על מה אתה מדבר? על מה לכל השדים אתה מדבר? אני לא מבין מה אני אמור לעשות. בוא כבר, דור אחד. אז אל שעשיתי זה עכשיו כי אחר כך כבר הייתי מאבד את זה לגמרי. בוא כבר, חתיכת דוב. Help me! פה כבר! פה, מה אתה עושה? מה עובר? האם זה קו הסיום? יו, הדוב הזה מעצבן. תודה! סוף סוף קורה משהו. אני מניח שאנחנו לא יכולים להמשיך עוד. אז מה אתה חושב פה? לא היה כיף לחפש את החברים שלך ביחד? Oh God. כן, אתה צודק, סורה. הייתי רוצה שתיקח את זה, כן תודה. מה הוא הביא לי רו? אליקסר, כן. רק היה לי קאט של דבש. לארח לי חברה. טוב, כדאי שאני אלך. לאן אתה הולך? אני צריך להמשיך לחפש את החברים שלי. במבי. כן, שמות המשחק. אוי. אתה, לא, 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 אין לנו זמן לזה. אין לנו זמן לעוד משהו. טוב, אתם יודעים מה? פה נגמר המשחק שלי. נראה את מי אנחנו פוגשים פה בפעם הבאה. אז תשכחו לעשות לייק, להגיב לסרטון, לשתף את הסרטון, להירשם לערוץ, ויאללה ביי.